ההתמחות שלנו זה להבין את הגוונים שהלקוח רוצה בתוך המים. במקרה הזה רצו נראות מינימליסטית. כשהריצוף פנים וחוץ הוא באותו נראות, אנחנו מקבלים המשכיות לבית. למעשה הבית לא מסתיים כאן בקו של האלומיניום, אלא הוא מסתיים רק בקו הבריכה. עבדנו כאן בבית המדהים הזה עם חומרים שהם למעשה גרנית פורצלן. הוא לא סופג, לא מקבל כתמים. גם בעוד 10 שנים החומר ייראה בדיוק אותו הדבר. נכנסנו גם עם גרנית פורצלן לתוך הבריכה. הוא במראה של אבן, אבל בלי הצרות של אבן. כל אריח שונה אחד מהשני, והוא נותן לנו מראה של תנועתיות בתוך המים. לקחנו את אותו אריח שהוא 2 סנטימטר, ובנינו ממנו אבני מדרך, בדיוק מאותו חומר. יש לנו כאן מדרגות מרחפות, מאותו אריח בדיוק. יצרנו בווטר ג'ט את המפרט התחתון. בצורה הזאת אנחנו מקבלים גם את הכניסה לבית, גם את פנים הבית, גם את החלק האחורי, את הכל מחומר אחד. עושים את הכל מושלם. אנחנו מקבלים פה מראה של תאילנד, מראה אקזוטי מאוד, מראה מאוד מאוד מיוחד. מה שיצרנו כאן זה פשוט יהלום מלוטש.